מאוד, אני דותן דלל, בן 22, מנס ציונה. אני שורד מהמסיבה ברעים, מהפסטיבל נובה. אני גיא פלח, אני מנס ציונה, בן 22. אני דור, בן 23, מנס ציונה. אני דולב ביטון, מנס ציונה. הכל התחיל לפני כמעט חודש. זו הייתה מסיבה ידועה לכל העולם. המון אנשים טובים, אמנים. 12 בלילה בערך, התחילה המסיבה. אני בתור אחד שלא יוצא הרבה למסיבות, אמרתי, פעם נצא. את הכרטיס למסיבה קניתי אותו באותו יום, בבוקר. יצא ככה שאיכשהו אישרו אותי בדיוק בזמן, הגעתי למסיבה. איך שהגענו למסיבה, היה איתנו חבר שקוראים לו ידידיה. אמרתי לו, ידידיה, אני מבטיח לך. התחושה שלי, המסיבה הזאת לא תיגמר כמו שצריך. המשטרה תוציא אותנו החוצה. עובר הזמן וזה, סביבות השעה 6:30 בבוקר, התחילו ירי רקטות. כולם עוד באופוריה ולא קולטים בכלל את המצב, לא מבינים בכלל את גודל התמונה, מה הולך להיות עוד שעה, שעתיים קדימה. ואז אחרי כמה זמן התחילו להוציא אותנו לכיוון הרכבים, והתחלנו לחטוף גל של יריות על הרכב. עכשיו, בהתקדמות היציאה מהשטח, זה שביל אחד ליציאה לכביש, שכבר כל המכוניות שהספיקו לצאת לפני, כבר התחילו לצאת וכבר נהיה צוואר בקבוק של איזה 500-600 מטר. עכשיו אנחנו יודעים שהמחבלים עשו לנו את הפקק הזה בסוף. ארבעתנו יצאנו מהרכבים. אני הראשון שיצא מהרכב, רצתי לכיוון היריות במטרה לחפש נשק, לנסות, אמרתי אני חייב להגיע למצוא נשק, לקח איתי כמה אנשים ולנסות לברוח, לחלץ אנשים. הקשר ביני לבין החברים שנשארו איתי התנתק ונשארתי לבד. מוקף במאות מחבלים שאני לבד, בלי כוח משטרה, לבד במכוניות בשטח של המסיבה. אני ועוד חבר רצנו לפרדסים, יש שם פרדס של תפוזים. אז רצנו לשם אני והוא. כמויות של אנשים נוערים לכיוון שלנו, מכיוון השביל, לכיוון עומק המסיבה. תוך כדי שכאילו אנחנו שומעים את היריות ששורקות לידינו, אנחנו רואים את זה פוגע בדברים לפנינו, פוגע באנשים שרצים לידינו. ומחבלים, אני רואה אותם עניין של 10-20 מטר ממני, והייתי גם בלי חולצה, אז בגלל שהיה לי צעיף, אז שמתי אותו על הפנים ופשוט התפללתי, אמרתי כל שנייה שמע ישראל, שמע ישראל, ולא ידעתי כל כך מה לעשות. והתפקסתי עצמי ואמרתי שאני חייב להתעשת על עצמי ולברוח מפה. כי התחלתי לראות פיצוצים של RPG לכיווני ויריות. איזה שעה, שעתיים שאני ככה, הגיע איזה בן אדם שהרים את הראש וראיתי אותו שהוא ישראלי. הצלחנו להתאחד, להיות ביחד, ואז הוא פתאום ניסה לעשות איזה מעשה גבורה שכמעט עלה לנו בחיים שלנו. אנחנו ממשיכים לרוץ, לא הסתכלנו ימינה שמאלה, רק רצנו לשיחים. רצתי אולי 200 מטר במהירות שבחיים לא חשבתי שאני אצליח לרוץ ככה. הגעתי אחרי 200 מטר לעמדה כזאת שהיה רכב ממולי, צד שמאל, רכב ממולי בצד ימין, ומישהו בצד ימין שלי קיבל כדור ועוד מישהו בצד שמאל שלי קיבל כדור, ורק אני באמצע לא קיבלתי כדור. בשלב הזה בדיוק על השנייה, הכל קרה כאילו על השנייה. כל הדרך שלי במחשבה שלי, אני אומר כאילו, וואו, זה משהו מתוכנן, זה משהו שתוכנן עבורי, שאני אברח בדיוק בזמן, יגיע בדיוק בזמן, שיחלצו אותי בזמן. ובדיוק על השנייה הזאת, חבר שלי מנס ציונה, איפה שאני גר, הוא הגיע לאיזה עיכול, שהוא בא לעשות פרסה במקום, ואיך שהוא בא לעשות את הפרסה, הוא קלט אותי בצד, בין כל העיריות, שהעיריות היו ממולנו במרחק של 150 מטר, 200, משהו כזה. הוא הרים אותי לרכב מהר וברחנו לקיבוץ רעים. אחרי איזה שעה שאנחנו בשיחים, המחבלים כאילו ממש נכנסו לפרדס איפה שהתחבאנו. הרבה מחבלים, שמענו צעדים, צעקות בערבית, יריות כאילו קרוב. ואז כל 10 דקות אתה שומע את הצרור ממש יותר קרוב, מתרחקים עוד 100 מטר פנימה בתוך הפרדס. פרדס ממש ענק, דונם. בסוף כבר נגמר לנו הפרדס, לא היה לנו לרוץ יותר. ואמרנו, טוב, מה, שרצים בשטח פתוח כאילו, או שאנחנו נשארים פה והמחבלים סוגרים עליהם. רצתי לעומק של המסיבה, הגעתי כבר לאזור של הרחבה עצמה, הכרתי שם עוד איזה כמה של חבורה של אנשים בודדים. הם
המשכתי לרוץ באזור החנייה של החנייה העליונה. ראיתי רכב שהתכונן לתזוזה באזור ה-100 מטר, רצתי אליו, אתה כבר חנוק, אין לך אוויר. אני עולה לרכב, אני אומר לו, לא מעניין אותי כל מה שאתה רואה בדרך, אתה דורס. אתה נוסע עכשיו, לא מעניין אותי, אתה עף מפה. אנחנו 150 מטר מהצומת, ואנחנו רואים פשוט טנדר של מחבלים מגיח מימין, מהצומת, מצד ימין. גם הוא איזה 100 מטר מהצומת. טנדר פתוח, הוא עוצר את הרכב, ממש, אתה רואה את העצירה של הרכב, את המחבלים מכוונים עלינו את הנשקים, אני אומר לו, סתובב, זה לא משלנו, סתובב. חוליה של מחבלים עם RPG, עם מקלעים, ממש כמו... איך שאנחנו כבר בסיבוב, אכלנו את הצרורות לצד, לחלונות מתפוצצים, המשכנו לנסוע. חזרנו לאותה נקודה שבה הוא אסף אותי עד שכבר אין לך איפה לנסוע, אתה רק מסתובב סביב עצמך באזור החנייה. האופציה היחידה שלי זה לרוץ לעומק, לכיוון עזה. ואתה רק רץ ועושה שמע ישראל, כל הזמן. כי זה הנשק היחיד שלך. אמרתי לחבר ועוד מישהו שהיה איתנו, שהתחבא איתנו בשיחים, היה שטח פתוח כאילו מלפנינו. אמרתי לו, תשמע, בוא נרוץ, יהיה בסדר. ראינו טנדרים, נוסעים כאילו על הגבעות שם, יורים לכיוון שלנו, התכופפנו שם, מתפללים, משביעים שם 2 דקות, אומרים שמע ישראל, אומרים צבא, בוא, קמים, בוא נציץ, נראה שהכל טוב, מסתכלים, רואים כאילו הטנדרים כבר הלכו. ככה איזה 3 פעמים שאנחנו רצים, מתכופפים, מתפללים רגע 2 דקות וממשיכים לרוץ. בזמן שאני רץ, זה לא שאני רק בורח לעומק, אני מחפש מחסה, אני מחפש את בור של חיה, מחפש סבך, לא היה שם סבך, אין לך איפה להסתתר. רק לברוח. עד שמצאתי באיזה 2/3 גובה, עץ שנפל. נכנסתי לפנים שלו, התחלתי לחפור את העץ, התחלתי לחפור את האדמה. עשיתי לי ממש כמו מחילה של עובר, יד אחת בעומק של העץ, יד אחת ככה, כל הגוף, שמתי עליי את המחטים. מצאתי קצת ענפים, מצאתי חצי רפסודה שבורה כזאת ששמתי אותה עליי, ומעליה מחטים שיראה כמה שיותר סטרילי. ואז שכבר הייתי כבר ממוקם במחבוא, עצמתי עיניים כל הזמן, עצמתי עיניים איזה 7 שעות. ואתה לא מפסיק לשמוע. אנשים נוערים על החיים שלהם ביער, צורכים את חיים שלהם, את הנשמה שלהם. צרור ירי, וערבים פשוט, ערבית מחבלים, צועקים על הוואקבה. ככה, 5, 6, 7, 8, 10 פעמים, לא מפסיק. עד שכבר הם עבדו עליי. הם התקדמו לכיוון שלי, אני בבור. אתה שומע את הצעדים שלהם כבר בתוך היער, את הדריכות, והם לא מפחדים. הם 10, אתה שומע אותם צועקים לכל עבר, הם חמולה, הם ביחד, הם לא מפחדים מכלום, פשוט יורים לכל שיח, יורים לכל כיוון של מטרה של אולי אם היה שם בן אדם. ופשוט מקיפים אותך, עליך, מכל כיוון, עד שאמרתי כבר די, אני חייב לפקוח עין אחת, אני חייב לראות משהו. אז אני נאבק, אני פותח ממש עין אחת, כל העין שלי מחטים, בוצה, הכל כמה שיותר סבך כדי שפחות תראו, אני לא יודע מה קורה פה באזורים, אז פשוט התחלתי לזרוק על עצמי הכל. פתחתי את העין בקטנה, אני רואה 5-6 מחבלים בקו גובה של אותה גבעה, כי מחפשים, מכל הגילאים. באותו רגע עשיתי שמע ישראל, והשלמתי עם המוות שלי. בתוך הגוש שיח שכבתי קרוב ל-10-12 שעות, עם צעיף על הפנים, בכי שאני לא יכול לתאר, לא יודע מה קורה עם אחי הקטן, לא יודע מה קורה עם אף אחד. והייתי בטוח שכאילו אני לא חוזר הביתה, הכנתי גם סרטון פרידה. ואז, ברוך השם, לאט לאט הם המשיכו בשלהם והם התחילו להתפזר וכאילו ממש עיוור את עיניהם. לא יודע איך להסביר לכם את זה. אני רואה אותם מסתכלים עליי בעיניים. ואז ככה באמת אחרי איזה 7 שעות אני נהיה רגוע, הכל נשמע כבר רחוק יותר. פתחתי את העין, התרמתי את הראש קצת, אמרתי השמש כבר התחילה לרדת לכיוון השני, מה אני עושה עכשיו? האם אני נשאר פה את הלילה? האם אני חוזר לאזור של המסיבה, מנסה להשיג נשק, רכב, חילוץ, כוחות, אנשים חיים, משהו, מישהו, כל דבר. אני רואה את המחבלים מולי ואני פשוט בוכה ומתפלל שאני אצא מפה והכדורים שורקים לנו על הראש ובאוזן ופשוט אני מרגיש שהייתי בלתי נראה. אנשים נופלים לידי ורק בי הכדור לא פוגע. ונהייתי השאלתי פשוט למה. ופשוט האמנתי פשוט יותר שיש איתנו בורא עולם, שיש איתנו אלוהים, שהוא משגיח עלינו והכל בן אדם בהשגחה פרטית. וככה הבנתי שאני צעד. אמרתי, טוב, אני אקום. אמרתי, אני חייב, אני מרגיש שאני תקוע במקום יותר מדי, שאני עמוק בשטח, אני חייב להתקדם. איך שאני בא, אני מרים את הראש מהמחבוא שלי, אני רואה מחבל מולי עם גרזן. עכשיו, אם אני המחבל ואני מסתכל לכיוון הזה, אני ממש מפה מרים את הראש.
טווח של גזע מפריד ביניהם. אני מרים לגובה העיניים, הוא מוריד שוב. מוכן כבר למלחמה של החיים שלי. מוכן כבר להתאבד על הכל, אבל אני יודע שאני לא עושה את הצעד הראשון, כי יש לי אולי את האופציה, את הסיכוי הקטן שהוא לא רע. כי הוא באמת, הוא היה... ובאמת הוא התחיל לרוץ לכיוון אחר. הוא התחיל לרוץ לא יודע. אמרתי, טוב, אני לא יודע מה אני עושה עכשיו, אם באמת לצאת, לא לצאת, הם עדיין בשטח, הם עלינו. אמרתי, אין סיכוי, אני חייב להתקדם. התחלתי לחזור לכיוון של המסיבה, רצתי במבצעיות, מעץ לעץ, מגבעה לגבעה, זוחל, והכל, שום דבר לא מפסיק, היריות, הצרורות, הטילים. היה איזה שלב שכבר הייתי מסוק בשמיים, אמרתי, אני אנסה לנופף לו עם הבגד שלי, אני אנסה לנופף ואין קול ואין כוחות בשטח, ורק אני נביא. הקדוש ברוך הוא. אחרי 10-12 שעות, אחרי שקיבלנו הודעות של מחבלים מתחפשים לשוטרים וחיילים, הצלחנו לראות איזה חייל ישראלי שהוא הצליח לחלץ אותנו תוך כדי שיעורים. חילצו אותנו למאחורי טנק, שם התחבאנו והוציאו אותנו מהשטח של הידיים של החמאס. שם מתחת לטנק ישבנו עוד בערך שעתיים, שכל זה גם יורים עלינו, אבל יש איתנו צבא. ושם כבר האמונה חזרה, האמנתי שאני יוצא מפה, האמנתי כשאני מגיע הביתה, הייתי בטוח שאני מגיע הביתה אחרי שיצאתי מכאן סכנה. עדיין יש סכנה, אבל הייתי בטוח. ראיתי עמוד חשמל ברחוק, באיזה טווח של 8 קילומטר, בערך 6 קילומטר אווירי. אמרתי, זה הכיוון שלי. אבל יש שדה פתוח באמצע, אז אני הולך להקיף אותו באמצעות היער. אתה עבוד בשטח, בלי כיוון בכלל, בלי שום כוחות הצלה, בלי שום דבר. אתה לבד, עצמך עם האינטואיציות שלך ואלוהים. ואז הגיע רכב צבאי, שפשוט חילץ אותי. ממוגן, והוא אמר לנו להוריד את הראשים, וככה הצליחו לחלץ אותי עד לתחנת דלק, ומשם תחנת דלק הביאו עוד ג'יפ צבאי שחילץ אותי מהסכנה. אחרי בערך 14 שעות רק יצאתי מהסכנה, ב-6 בערך הגעתי למקום שהוא בטוח יותר. אתה כבר כמעט 10 שעות בסיטואציה של מלחמה ואתה אבוד בלי אמצעים, בלי כלי תקשורת, לאף אחד לא הטלפון מאיתנו. בלי אמצעי יכולת, בלי כלום, בלי אמצעי הגנה, בלי כלום. אתה לא יכול להישאר במקום במצב הזה כבר, אין לך סיכוי. כל היער כבר נשרף, כל היער מופגז, הכל עשן, הכל ערפל, כל הזמן. אתה רואה הכל ממש מתחיל להישרף, מכוניות בשום מקום מפוצצות כאילו. בסוף הגענו לאיזה חווה כזאת, שכנראה של בדואי או משהו. היה לו שם במקרר מים וקרח וכל מיני דברים. עצרנו שם, עשינו איזה רענון קטן. כשאנחנו נתקדם, ראינו בניינים באופק של העיר אופקים. ראינו כל מיני שכונות שם, בניינים, וזה אמרנו בוא נגיע לשם, אולי יהיה בסדר. רצנו, הלכנו. ואז ראינו טנדרים של אנשים מהיישוב פטיש, שעשו שם סיבובים, חיפשו ישראלים שברחו גם. אז הוא לוקח אותנו, ההוא מהיישוב, חיפש אותנו ליישוב, הביאו לנו שם אוכל, ומענתים את הטלפון, ומים, מקלחות רצו להביא לנו שם והכל. ואז אחרי שאנחנו כבר מתכוונים עולים את הגבעה כביכול האחרונה, הגבעה שהיא שיא גובה, שאמרנו ממנה אפשר לראות קדימה ואחורה. באמצע שלה אנחנו שום רכב דוהר אלינו במהירות. ג'יפ לבן עכשיו. ג'יפ לבן, אתה יודע, הייתי לוחם, אני לא... יש סופות, יש רנגלרים, יש דברים שחור, צבאי. לבן זה ישר מזכיר לי את הרכב של המחבלים שראיתי, והתחלנו לרוץ כמו, אמרתי להם, זה לא משלנו, רוצו. ואז הם פרקו מהרכב מטווח של איזה 400 מטר. צעקו צהל, וכיוונו עלינו נשקים. איך שאני שומע את הדבר הזה, את הצהל הזה, אני מסתובב, צורח להם בין כל, אל תראו, כאילו, אל תראו. בואו, אנחנו מחפים עליכם, תרוצו אלינו, ירדנו את הגבעה, התגלגלנו אותה פשוט, כל אחד קרוע. איך שעלינו לרכבים, הייתה לנו התקלות. זה היה סמח"ט של גולני שהציל אותנו, והצמד שלו והנהג. אנחנו עלינו לרכב, הם פרקו, אחר כך עברנו לעוד חבורה של אנשים שמצאו בשטח, שהתרו. משם חיברו אותנו לכוחות ימ"מ שחיכו לנו בחוץ. גם לקיבוץ רעים עמדנו איפה שהשער, היה שם שער צהוב, חצינו אותו, ואיך שחצינו אותו שמענו צרורות יריות. פרקנו מהרכב, היה שם מין תעלה כזאת של ניקוז או משהו. עמדנו איפה שהתעלה, רצינו להסתתר מכל היריות, ואז אחרי איזה 5 דקות
שומעים צרור ממש קרוב אלינו. אמרנו, התעלה לא תעזור לנו, אנחנו אסופים, צריך להתחבות מאחורי הרכב. הלכנו להתחבות מאחורי הרכב, ובמזל, איך שהגענו מאחורי הרכב, מישהו צעק לנו מרחוק, שקוראים לו איתי שמחי, זיכרונו לברכה. בזכותו אנחנו בחיים. הוא קרא לנו לבוא לאיזה מיגונית, רצנו אליו למיגונית, והוא רץ לחבר שלו שגר שמה, כדי להביא אותנו אליו לדירה. הוא היה שם עם נשק והכל, הביא אותנו לדירה שלו, שכבנו שם בסלון, הסתתרנו כזה, ושתי חברים עמדו איפה שהחלון לראות אם הם מגיעים. אחרי 5 דקות בערך, הוא צעק לנו, יש פה בערך 5 מחבלים. הסתתרנו מהר, ברחנו לממ"ד, וזה שהיה עם הנשק, ואיתי שמחי, זיכרונו לברכה, הם עמדו בחוץ, הם אמרו, אתם נכנסים, אנחנו פה כדי לשמור עליכם, אנחנו נגן עליכם, שתצאו פה בחיים. נכנסו 2 מחבלים ראשונים, הצליחו באמת להדוף אותם ולהרוג את 2 המחבלים הראשונים. ומיד אחרי זה המחבל השלישי כבר זרק רימון לתוך הבית, שאנחנו בממ"ד. הרימון הראשון הרג את איתי במקום, איכשהו הרימון השני הדף אותו החוצה, ואחרי זה הם זרקו עלינו עוד רימון לתוך הבית, ששם הבית התחיל לעלות באש. אנחנו היינו בממ"ד, הרגשנו כבר העשן השחור נכנס לנו מכל חור אפשרי. שמענו צעקות בעברית מבחוץ. אחרי כמה דקות דפקו לנו החלון, הוציאו אותנו החוצה דרך החלון, הוציאו אותנו אחד החוצה ולקחו אותנו למרפאה של קיבוץ רעים. הגענו למרפאה של קיבוץ רעים, היה שם כוח צבא. שם זה כבר שהתחלנו להרגיש יותר בטוח, ואז התחילו להיות כל הזוועות. הביאו אלינו את כל המתים, את כל הפצועים, אמרו לנו לטפל בהם. בתור אזרחים, במשך איזה 7-8 שעות אנחנו מטפלים בפצועים, חובשים אותם, אם זה אנשים מתים, שמים אותם בצד ואחרי זה מפנים אותם. רואים דברים שלא פשוט לראות. וכשאתה מתחיל לאבד את כלל התמונה, את כל הרכבים שכולם ראו בתמונות, אתה רואה את זה בלייב, את כל הגופות שאתה אינסופיות, שצרורות, שפשוט גופות צרופות, שרוטות, קרועות. במחבואים, לא מחבואים, מתחת לרכבים, בתוך הרכבים, אנשים פשוט צרועים לכל עבר, חיילים, לוחמים. אחרי 8 שעות האלה הגיע אזרח צדיק, אמר הצבא שלא מעניין אותו שום דבר, שהוא מוציא את האזרחים החוצה מקיבוץ רעים. פשוט התחיל להוציא אותנו בנגלות, 20 אנשים על טנדר אחד, יריות בדרך, אתה נוסע, אתה רואה גופות זרוקות בצד, אתה רואה רכב משטרה, מסביבו כמה שוטרים שהרוגים. הגענו לצומת טורים, אם אני לא טועה, תחנת דלק, היה שם כוח צבא, ומשם פינו אותם לתחנת משטרה באופקים, ומשם אבא שלי ואחי הגדול כבר באו לקחת אותנו הביתה, ואני מאמין בזכות האמונה שאנחנו נצא מזה, בזכות זה יצאנו מזה. האנשים שנשלחו אלינו במדויק בשביל להוציא אותנו בזמן, גם אם זה אומר שזה הזמן שלהם למות, זה היה בשביל להציל אותנו. ומצד אחד אתה אומר, שרדת את זה, מצד שני אתה לא יודע מה הם חברים שלך. שרצת כל הדרך לבד ואתה בטוח שכולם מתים. שאתה היחיד ששרדת לספר את זה. ואז שם עשיתי את השיחה למשפחה שלי, שיחה שהצלחתי לאתר, שאמא שלי צריכה להקליט אותה, שבה אני בערפל מוחלט מדבר איתם ואומר להם ששרדתי את התופת. בזכות הקדוש ברוך הוא שנתן לי את הזכות לראות את שערי גיהנום ולראות את גיהנום. ולראות מה מסוגלים לעשות ולצאת משם בריא ושלם. מה אתה אומר על ההתנהלות של המערכת? לקח לי הרבה זמן לאבד את הנתונים, להקל, להבין את חומרת המצב, כי גם כשאתה יוצא ורואה את הכביש, את כל השבילים, את כל השריפות, אתה עוד לא מבין את גודל המצב. היה פה מחדל ללא ספק. היה פה מחדל עצום. המחדל הכי גדול שהיה בתולדות המדינה. אני הייתי בעזה, אני יודע איך זה מתנהל.
על ציפור שיושבת על הגדר מגיעים לשם המון חיילים. זה לא הגיוני שהם עם טרקטור שעה חופרים בגדר ולא מגיע לשם כוחות. זה לא הגיוני שרואים באיזשהו מקומות שנכנס כל כך הרבה חיילים שלהם ולא מגיע מסוק מהאוויר, שתמיד נמצא בכוננות בשביל זה. במקרה בחדירה נכנסו 3,000 מחבלים לפי מה שאומרים. זה בערך קיבוץ שלם שיש שם. והכל בתקופה שכל העם מפולג. כנראה שזה הגיע לנו כדי שנתאחד ביחד, שנפקח את העיניים, שנהיה ביחד, שנהיה מאוחדים, שנתפלל, שנשמור את השבתות, שנבין שבאמת שאין עוד מלבדו, שרק בזכותו אנשים ששרטו את התופת וזכו לדבר במילים ולספר על זה. אני יודע שזה חיזק אותי מאוד. אני בן אדם ששומר מסורת, וזה פשוט מראה איך הכל בסופו של דבר מתנקז לשם. כי כשלא היה לי לא נשק, לא טלפון, רצתי ערום, אבל רצתי עם שמע ישראל. כי זה היה הנשק היחידי שלי. ולצערי אני לא חזק בתפילות, כן, אז רק שמע ישראל זה מה שעלה לי בראש. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ככה ברצף, בצעקות. וכל פעם כל דקה אני הסתכלתי על עצמי, ואיך אני כאילו, איך אני עוד שלם, איך אני כאילו, אני לא עיכלתי את הסיטואציה. יש לך איזה מסר לעם ישראל? המסר שלי לעם ישראל זה שנהיה חזקים, שנהיה מאוחדים. תקופה לא קלה לאף אחד, אבל זה הזמן לעם ישראל להיות ביחד, להתעמק בתפילות, להוקיר תודה לגברים, כל שביכולתם להניח תפילין, להתפלל, לשמור את השבת, נשים, מי שיכול. זה פשוט מראה איך הכל מתנקז לשם, ואיך אהבת חינם תנצח, ואיך עם ישראל ברגעים הכי קשים שלו ובמשבר הכי גדול שלו מצליח להתלכד, זה הגדולה שלנו, רק צריך לשמר אותה. הכי חשוב זה להיות מאוחדים, לדעת שהכל מתוכנן, הקדוש ברוך הוא ששומר עלינו, שאיתנו. לכל אחד יש שליחות פה בעולם. ולאותן משפחות שמחכות לאהוביהם, שנעדרים, חטופים. אני מאוד מקווה שהסיפור הזה ייתן לכם איפשהו תקווה. ובעזרת השם נשמע בשורות טובות בתקופות הרבה יותר טובות. עם ישראל חי חזק, בסדר בסוף.